שנייה לפני ההפסעה, מישהו מכיר ודרנט? עדיין? קצת? מישהו? אתם פשוט? מישהו משתמש בוודרנט? טוב, יש כמה נושאים שהם advanced, יש הרבה קוד, אז תציגו חזק. אני אבגני, מי שלא מכיר, DevOps CIN, קונסולטינג שאני עובד שם עם כל מיני לקוחות. משרד רבותי. מה? משרד רבותי. כן, תנסו לאתר תראו. פרויקט ברלס, כנראה נראה ככה, עושים גיט קלון, רקאפ, וואלה, הכל עובד, איזה יופי. רק מה, ברוב המוצרים, ברוב החברות, יש פה כל מיני שלבים באמצע, שזה במקרה הטוב מתועד ברידמי, במקרה הפחות טוב מתועד בראש של מישהו, וכנראה שהוא גם עזב את החברה, אז... מישהו מכיר את העניין? לא צריך להבין אדם את הדבר. וזה בעיה, אוקיי? ואפשר לפתור אותה, אוטומציה. ואנחנו הולכים לדבר על כמה מהבעיות שיש. אז אתם אומרים, המערכת שלי מסובכת, אי אפשר לעשות לזה אוטומציה. יש לי MySQL, Mongo, Redis, Solar, לא יודע, אלה ואחד דברים. איך לעזאזל אני הולך לעשות אוטומציה ולעשות שמפתח שבא, ישר עושה רקע והכל עובד לו. אז מפתח שיבוא באמת לא יצליח תוך יום או תוך יומיים להרים את המערכת ברוב החברות שאני מכיר, כי זה קשה. כי גם כשהוא כן מצליח, אז הסביבה שלו לא תואמת את סביבת ה-QA, לא תואמת את סביבה של מפתחים אחרים. כל אחד מריץ את הלינוקס שלו, או ה-SX, או ה-Windows, כל אחד מרים MySQL במכונה שלו וכו' וכו'. בלגן שלהם. ואז ברגע שיש לכם פרודקשן, אז אתם צריכים סרבר גאי שהוא רק עושה את הפרודקשן ואף אחד אחר, ואז הפרודקשן שלכם נראה באמת שונה מכל המפתחים. והוא עושה את הכל ידנית, כי לא בא לו לעשות אוטומציה, ואז תלכו, תעשו עוד שרד אחד כזה. לא פשוט. ואז ביום חמישי עושים דיפלויים, רגע לפני הדיפלוי עושים איזשהו תיקון בדיפלוי סקריפט, כן? זה התותחים, זה... ואז מתקנים את זה בפרודקשן. מוכר? מישהו? מוכר. יש אנשים, הרימו יד, אומרים וואלה, יש לנו דבר כזה. לא המצאתי, באמת. אז תתארו לכם מצב אחר, שבוא נקרא לו The Cloud. ביום הראשון שלך לעבודה אתה מגיע, והכל עובד אצלך בדיוק כמו בפרודקשן. נראה אוטופיה? אולי? בוא נראה איך עושים את זה. אז מכונות וירטואליות, כולם שמעו בטוח, זה שנת 2013. זה סקלבילי, כל אחד בלפטופ יכול להרים לו, כל סביבה וירטואלית עובדת ב-isolation. כל פעם שמרימים אותה, אם זה מספיק אוטומטד, זה כנראה יראה אותו דבר. אפשר לחזור לזה 100,000 פעם, למחוק אותם, להרים אותו מחדש. זה זול, יותר זול מלהרים שרתי hardware. וזה מפשט עניינים, לא צריך server guy, אם יש לכם את הכל כתוב, בקוד, infrastructure is code. אחד המוצרים היותר פופולריים זה וירטואל בוקס בשביל להרים מכונות בלאפטופ שלכם. חברת אינוטק הוציאה את זה ב-2007, מאז סאן ואורקל אכלו את זה כמו דגים גדולים. וירטואל בוקס עושה וירטואליזציה של x86 ו-64 ביט. זה אופן סוס לגמרי, מי שלא יודע. זה רץ תחת Windows, Linux, OSX וסולאריס. אז כל אחד יכול להריץ את זה. יש לזה user manual קצת ארוך מדי, עם מלא מלא דברים שאפשר לעשות שם, ויש לו API ו-CLI שאפשר לעשות להכל אוטומטיזציה, אבל זה הרבה עבודה. למזלנו, יש בחור בשם מיצ'ל השימוטו שכתב את ואגרנט, וואגרנט זה בדיוק מה שעושה, הוא לוקח את המסובכות הזאת של האוטומטיזציה של virtual box, כרגע הוא גם מתכוון לעשות לעוד כל מיני דברים, כמו VMware ו-EC2 וכן, ופותר את הבעיה הזאת. אז בואו נתחיל, נפסיק עם התמונות השטותיות. איך מתקינים ואגרנט? אז לאנשי הרובים מדבריכם, כנראה שיש פה אחד או שתיים, אפשר להתקין את זה בתור ג'ם. לאנשים פחות טכניים אפשר להוריד את זה בתור פשוט MSI, DNG, Dev, whatever, ולהתקין. וירטואל בוקס, תתקינו, אני לא אפרט. מה עושים בהתחלה כשיש לכם ואגרנט?
עושים Vagrant Init. מה שVagrant Init עושה, הוא מייצר Vagrant File, שזה ה-Configuration File. אתם יכולים בתור פרמטרים ל-Vagrant Init להגיד לו מה שם ה-Image שאתם רוצים לקרוא ל-Image, ומאיפה להביא אותו. ובתוך ה-Vagrant File הוא יכתוב את הפרמטרים האלה שהבאתם. הפקודה הכי חשובה, Vagrant App, מה שהיא עושה אומרת, שמע, ה-Image הזה שמעת לי קוונטל, אין לי אותו עדיין בדיסק, אז אני אוריד אותו מהאינטרנט, מה-URL שנתת לי. או אני אעתיק אותו ממקום אחר, בראש מה שזה יהיה. ואז הוא מעלה virtual machine, ויש לכם virtual machine עובד עם האימג' הזה. סבבה, קוונטל, אובונטו, כבר סיימנו את העבודה, אפשר ללכת הבית. אבל בואו נראה קצת דברים יותר מתקדמים. אגב, הדוקומנטציה של Vagrant היא ממש טובה. אז מאיפה מסיקים את האימג'ים האלה? יש official אימג'ים של אובונטו, לאחרונה, הם אחד לאחד כמו האימג'ים שלהם ב-EC2 באמזון. יש אתר Vagrant Boxes, שזה פשוט לינקים מגיטהאב, יכולים לעשות לזה פורק, להוסיף לינק משלכם ולשים שם דברים. וכמובן בחברה שלכם, אם אתם עשיתם איזשהו אימג' עם הדברים שלכם כבר בפנים, אז תשימו את זה איפשהו, באמזון למשל, ואפשר להשתמש בזה. אפשר גם להוסיף אימג'ים עם הפקודה Vagrant Box Add, אותו דבר כמו Vagrant Init, רק עוד שלב אחד לפני, מיותר, והוא שומר את כל האימג'ים אצלכם ב-Home Directory. יש שאלות, משהו לא ברור כאן? מישהו מרגיש שהוא לא שייך? השאלה, האימג'ים האלה זה ה-600 מגה הזה של OS? בדרך כלל הם פחות מ-500 מגה, האימג'ים קטנים, אין בהם UI, GUI, 200-300 מגה. אז איך נראה Vagrant File? עכשיו נדבר עליו קצת הרבה. Vagrant File נראה בגדול ככה, השם של האימג' שרוצים לעלות, ה-URL, אם הוא לא קיים אצלכם כרגע, אם הוא כבר קיים, אז הוא פשוט יעלה אותו. סבבה? אני ניסיתי להכניס גם את הדברים ה-advanced, או הטריקים והטיפים לתוך הדברים האלה, אז יש פה משהו שנקרא Gem Install Vagrant VBGuest. מה שזה עושה, ב-Virtual Box, כמו ב-VMware אולי אתם מכירים, יש משהו שנקרא Guest Additions. מה שהג'ם הזה עושה, ברגע שהאימג' הזה עולה, אם לא מותקנים שם ג'ם אדישנס, או שהם ישנים, אז הוא מעדכן אותם לגרסה הכי חדשה, הוא מתקין. נוח. מי שלא ידע, זה לא מצוין. נטוורקינג, אמרנו זה קלאוד, אז יש פה גם נטוורקינג. אפשר לעשות הוסטנאים. למה הוסטנאים? אנחנו נראה בהמשך, יש שף ופאפט, הם צריכים כבר שיהיה הוסטנאים, ואתה לא רוצה לעשות זה עדנית. אפשר שבאגרנד ייכנס לתוך הלינוקס, ישנה את ההוסטנאים לבד. אם אתם מתקינים עוד ג'ם אחד שנקרא Vagrant Hostmaster, אז אפשר גם לתת אליאסים להוסטנאים הזה, וגם מה שהוא עושה, הוא הולך אצלכם למשל ב-MacOS ומשנה את ה-ETC Hosts עם ההוסטנאים הזה ועם ה-IP של המכונה, ככה שאפשר לגשת לשיר. שיטה שכולם נוהגים לעשות בה זה לעשות Forward Port. מה שזה עושה זה לוקח את הפורט 80 מתוך המכונה שרצה, הבוקס הזה, האימג' ועושה פורוורדינג אליכם ללוקל הוסט ללפטופ שלכם ל-80-80 למשל, כן? ואז אתם עושים לוקל הוסט, 80-80, לא צריך רשת, לא צריך כלום. לא הכי אופטימלי, אני גם ראיתי דוגמאות שאנשים כותבים 10 שורות כאלה, זה טירוף, לא צריך לעשות את זה. מה שאפשר לעשות זה פשוט הוסט אונלי נטוורק, ואז הרשת הזאת היא רק בין המחשב שלכם, הלפטופ, לבין הבוקס שרץ בפנים. פשוט הולכים לפה, ל-IP הזה, פורט 80, הכל עובד רגיל, לא צריך לעשות forwarding. ואם אתם רוצים גם שהאימג' הזה יהיה פתוח לכל האנשים אצלכם בחברה, אז אפשר לעשות bridge, ואז הוא יקבל את ה-DHCP מהראוטר של החברה. סבבה? כל מיני דברים של virtual box. אז לפעמים האימג' שקיבלתם, אין בו מספיק זיכרון, או מספיק CPUs, או מיליון דברים אחרים שאפשר להחליט לגבי הסוג חומרה שלכם. ומה שוואגרנט עושה הוא, לפני שהוא עושה את הוואגרנט אפ, מריץ VBox Manage Modify VM, ה-ID פה אוטומטית מוחלף ב-ID של אותו VM שרץ, ופרמטרים, ויש פה דוקומנטציה, יש שם מיליון אופציות שאפשר לשנות, נראה חלק מהם אחרי זה. נחמד. דיסקים. בתוך המכונה הווירטואלית אפשר פשוט לקחת את הספרייה שבה נמצא Vagrant File
ולהגיד לה שזה יהיה mounted בסלש וגרנט. האמת, וגרנט עושה את השורה הזאת בדיפולט. הוא גם נותן לזה שם, V-root. מה שהוא לא עושה, הוא לא עושה את ה-NFS true. ה-NFS true, ה-Virtual Box כשעושה את המאונט הזה הוא מאוד איטי. כשמנסים לעבוד עם הדיסק הזה, עם הסלש וגרנט הזה ולכתוב יש קבצים, זה נורא איטי. מה ש-NFS true עושה, וגרנט הולך אליכם ל-OSX לסוך העניין או ללינוקס, משנה את ה-exports file, מי שמכיר NFS, ומוסיף את הדבר הזה, ואז עושה מאונט דרך NFS, הרבה יותר מהיר, הרבה יותר טוב לפרפורמנס. בעיה נוספת, אם לא משתמשים ב-NFS, זה שהוא, ה-Virtual Box by default לא נותן לעשות Synlinks, ויש פה איזושהי פקודה ארכאית שעושה Enable Synlinks, מי שיתקל בזה מתישהו. דבר נוסף שאפשר לעשות עם ג'ם שמתקינים, זה להגיד, יש לי פה קובץ, וזה Persistent Storage 5 ג'יגה, וכל פעם שאני מעלה את המכונה הזאת, עשה מאונט לקובץ הזה, זה יהיה Persistent. כמו EBS באמזון, אם מישהו מכיר באמזון. צריך את הג'ם בשביל זה. מן הסתם ש-NFS True בווינדוס לא עובד, יהיה לכם את השקפים אחרי זה, תוכלו להעתיק מפה את ה-Magic Voodoo הזה. ודבר נוסף, מי שמשתמש באובונטו יכול להתקין משהו שנקרא Vagrant apt-cache ואז ה-slash var slash cache slash apt של המכונה הווירטואלית כל הזמן עולה מאותו מקום וכל הזמן כשאתם מתקינים פקג'ים בדביאן הם נשמרים שם פעם הבאה שאתם מרמת למכונה מחדש כבר יש אותם, הוא לא מוריד אותם מהאינטרנט סבבה? שאלות? פרוויז'נרים, אז הפרוויז'ן הכי שימושי לדעתי זה פרוויז'נר של של, כן? אתם אומרים, אני רוצה להריץ של ואני הולך לכתוב אותו פה באינליין ואתם פשוט נותנים פה סטרינג מי שלא שם לב זה רובי גם זה וגם זה כתוב בתוך הווגרנט פייל ופה אתם רואים פשוט בש סקריפט שהולך ומשתמש באומניבאס אינסטולר של שף ומריץ את זה ברגע שאתם עושים ווגרנט אפ מה שווגרנט עושה, מראים את המכונה הווירטואלית, עושה SSH בפנים ומריץ את הסקריפט. פרוויז'ן של של, מאוד פשוט. מאוד שימושי, מאוד. במיוחד באימג'ים שאין בהם עדיין שף מותקן. מה גם זה מתקין את השף הכי אחרון, אז מה טוב. אותו דבר מי שרוצה להשתמש בפאפט. זה לרפרנס בלבד, אני לא הולך להסביר את זה, אבל זה מתקין פאפט, באותה צורה כמו שזה התקין שף לפני שנייה. עם השל פרוויז'נר. דבר נוסף על השל פרוויז'נר זה שאפשר לעשות פה פאף ולתת שם של קובץ. אם הקובץ הזה נמצא באותה ספרייה כמו וגרנט פייל, אז הוא פשוט ישתמש בקובץ הזה במקום סטרינג אינליין. אבל אני חושב שככה זה גם נכון. עוד פרוויז'נרים אחרים שיש, שף סולו, מי שמשתמש פה בשף בכלל? שני ידיים. כנראה שאף אחד זה יותר טוב. שף סולו זה... אופציה להריץ את שף בלי שרת, פשוט אתם צריכים להגיד לו איפה נמצאים הקוקבוקס וכל מיני ספירות אחרות, אתם אומרים לו מה אתם רוצים להריץ מתוך הקוקבוקס, ואפשר גם להעביר לו attributes, מי שמכיר את שף. ברגע שווגרנט אפ מעלה מכונה, עושה SSH בפנים, מריץ שף סולו. מה שהוא גם עושה, הוא לוקח את שני הקוקבוקס והדאטאבקס, ספריות שנמצאות באותו מקום כמו ווגרנט פייל, ועושה להם mount אוטומטי לבפנים. ואז הוא מריץ את... שף סולו עם המקומות האלה שמוגדרים, זה הכל מקודד שם בווגרנט. דבר נוסף זה אם יש לכם שף סרבר, אז אתם פשוט אומרים יאללה תשתמש לי בשף סרבר. מי שמכיר את שף קצת אז הוא יודע שכשמשתמשים בשף סרבר אז הבונטו עושה קליינט ונוד ואם אתם עכשיו מנסים עוד פעם עם אותו הוסטנאם להשתמש בשף סרבר אז הקליינט ונוד הזה מפריעים מהפעם הקודמת יש ג'ם שמוחק את הדברים האלה ברגע שעושים וגרנט דיסטרוי, נקרא וגרנט בוטשה. שם טוב. ממה שהראיתי עד עכשיו, יש איזשהו וורקפלואו שאני יכול להציע לכם להשתמש. תעלו אימג' רק, עם של, תתקינו עליו שף, עם שף סולו, תתקינו עליו שף סרבר, ואז יש לכם אימג' של שף סרבר. אתם יכולים להשתמש בו. ותכלס, לכתוב את זה, זה לא מסובך, גם יש את זה כבר באינטרנט ויש לכם עוד, כשאתם רוצים, on demand
של סרבר. אופס, יש. סבבה? קצת על פאפט, מישהו משתמש פה בפאפט? אף אחד. טוב, בדיוק אותו דבר, זה הפאפט סולו, או פאפט אפלייר שקוראים לו, אתם נותנים לו פאפ, אתם נותנים לו איפה הקוקבוקים שנמצאים, אתם אומרים באיזה קובץ להשתמש, ששם כתוב מה להתקין. דבר נוח זה כשבאגרנט נכנס ומפעיל את פאפט אייג'נט על המכונה אחרי שהיא עלתה, אז one time ו-no demonize גורם לפאפט אייג'נט לא לרוץ בתוך דימון, ואז אפשר לחזור על הפעולה של רק הפרוויז'נרים עם פקודת באגרנט פרוויז'ן, נראה אותו עוד שנייה, והוא מריץ רק את הפרוויז'נרים, אז זה נוח כשזה one time ו-no demonize, ואפשר לאסוף ורבוס בליבר, כי זה גם נוח בשביל לדבק דברים, מי שמכיר. פאפט סרבר מאוד דומה לשף סרבר, אותו דבר, נותנים את השרת ולתראות. מה שכן, יש איזשהו ג'אם, עוד פעם אני מנסה פה להכניס כל מיני דברים אקסטרה, שנקרא פאפט קונף, מה שהולך, מה שעושה, אם אתם כותבים כל מיני עדכונים לקובץ קונפיגורציה של פאפט, אז לפני שהוא מריץ את הפרוויז'נרים, הוא ילך לשנה את הקובץ קונפיגורציה של פאפט, ואחרי זה יריץ את הפאפט פרוויז'נרס. נוח. רובי, מישהו פה מכיר? אז יש ג'אם שנקרא הוסט רובי, שעושה פרוויז'נינג עם רובי. אני לא יודע למה צריך את זה, אבל יש. כפי שאתם רואים, עשיתי את זה אומניפוטנט, אומני-אינדנפוטנט. If I exist, אז שזה לא עשה. מולטי-VM. מה זה מולטי-VM? אתם כותבים קובץ באגרנט פייל אחד, אתם מגדירים בהתחלה את הבוקס שאתם רוצים להשתמש בו, האימיג' שלכם, ואז אתם עושים פקודת דיפיין למכונה אחת, ועוד מכונה, ועוד מכונה, ועוד מכונה. המכונה הראשונה יכולה להיות השף סרבר שלכם, המכונה השנייה והשלישית והרביעית משתמשות בשף סרבר בשביל להתקין על עצמם ווב, דאטאבייס, מה שאתם צריכים. זה אחלה של דבר, אם יש לכם סביבה שהיא SOA, עם באגרנט פייל אחד, ישר פותחים כמה מכונות. אם המכונה הזאת היא סנטוס וזאת אובונטו, אז אפשר את הבוקס הזה להכניס לבפנים, אז כל מכונה תעלה עם בוקס אחר. כמה וירטואל בוקסים? מעלה אחד אחרי השני כמה וירטואל בוקס. כן. שאלות? משהו? עד עכשיו? לא. מעניין? הנה, יפה. יפה, טוב. כמה פקודות פשוטות, באגרנט אפ. מעלה מכונה ומריץ את הפרוויז'נרים. ואגרנט פרוויז'ן לוקח מכונה שכבר עלתה, מריץ רק את הפרוויז'נרים. זה מאוד נוח בשביל, אם אתם מפתחים פאפט או שף, כל פעם תריץ פרוויז'נרים. ואגרנט הלט עושה SSH לבפנים ועושה לזה שאט-דאון גרייספול. ואגרנט רילוד זה כמו הלט ואפ, מכבה מדליק. ואגרנט SSH נותן לכם להיכנס ב-SSH, עוד כמה שקופיות נראה איזה יוזר וזה. Suspend עושה pause, כי זה מכונה וירטואלית אחרי הכל. Destroy מוחק את זה לגמרי, ויש עוד מלא פקודות, מוזמנים להסתכל לבד. שאלות עד עכשיו? זה עוד לא הסוף. כן. מה הביצועים של הווירטואל בוקס? מה הביצועים? השאלה הזאת עלתה בכמה מהמצגות שעברתי עליהן. אם אתה מעלה שם Windows עם GUI או משהו כזה, כנראה שזה יוכל לך מהביצועים של המחשב. אם אתה מעלה שם אובונטו מינימלי שתכלס לא רצה להבין יותר מיני דברים, אז אפשר לעלות כאלה. לצורך העניין אני רוצה... שלוש כאלה. ואתה אמור לנו כל סביבת רובי, את ה-MySQL ואת ה-Web Server ואת ה-Linux. לא, סתם, תנסה לעשות את ה-MySQL שלך יותר קטן, שלא ידרוש 4 ג'יגה זיכרון, אלא פחות, אם אתה יכול. Overhead זה לא... בסופו של דבר זה אמור להיות סביבת Development, ולא... פרודקשן בווירטואל בוקס, כן? אז בקטנה אתה מסדר את זה ככה שזה יהיה קומפקטי ומהיר וזה. בגדול, אובונטו רגיל שעולה שם, עם הדיפולט שלו זה 512 מגבייט זיכרון, CPU 1 או 2, לא משנה, ותכלס הוא לא עושה יותר מדי. אתה לא עושה עליו סטרס טסטים. כן, ובצורך העניין אתה יודע, אתה רוצה כל שנייה להרים טסטים וזה, וכל הזמנים האלה חשובים. כן, אנחנו עכשיו נגיע ל... Advanced Tips and Tricks. כן, בואו את שאלות.
מדבר פה על development. כן. אני לא ממש מצליח להבין למה לעשות את זה. כאילו, מוכנה development זה מת. כאילו... לא חייב להיות מת. למה להיכנס... בסדר. אבל למה להיכנס עכשיו לעשות את ה-development שלי על זה, על Ubuntu? שאלה מצוינת. אז אם הפרודקשן שלך זה Ubuntu, או סנטוס, או לא יודע מה, ממליץ לך מאוד להריץ את הבדיקות שלך ולעשות פיתוח אומנם אצלך ב-IDE במכונה, אבל שזה יהיה mounted לבפנים וירוץ עם אותו engines כמו שזה רץ אצלך בפרודקשן. ואז אתה בודק את מה שעובד לך בפרודקשן, אם לא עובד משהו אצלך מקומית, כנראה שגם בפרודקשן זה לא יעבור. אם לעומת זאת אתה התקנת engines על macOS או על Ubuntu שלך ו... Redis, MySQL, Mongo, לא יודע מה. אז לך תדע איזה אופציות אתה השתמשת ואיזה אופציות הסיסאדמין שלך בשף כתב. אולי זה לא אותם אופציות, אולי זה לא יעבוד. זה כל הרעיון שבשביל זה באתי להראות את זה. אבל האסטרטגיה שלך זה לבחור את האימג'ים ביחס למה שיש בפרודקשן? או שהפוך, אתה גם יכול להגיד שאתה בוחר אימג' שאתה רוצה אחר כך לעשות את הדיפלוי בפרודקשן. הרעיון, ממה שאני הבנתי, שוורקלו ממש מגניב, זה שיהיה לך environment שהוא קונסיסטנטי בין הסביבות. ואם אתה תרצה לעשות environment כזה, אז אתה יכול לעשות אותו בכל מקום, בפקודה שהיא לאו דווקא וגרנט אפ. יכול להיות שאיזשהו ראפר מעל, אני אראה את זה עוד שני שקופיות. בוא נמשיך. בסדר? שאלות אחרות? משהו? נסיים את זה יותר מהרבה. איך בודקים? עם וגרנט, או בודקים את וגרנט. אז ג'ם, שנקרא וגרנט קיק. בקצרה, יש לכם ספריית טסט באותו מקום איפה שנמצא וגרנט פייל, ואתם יכולים לעשות את השם של הנוד, local או SSH, כן? כאשר בלוקל זה ירוץ מההוסט, לצורך העניין macOS, יריץ את הפקודה הזאת. יבדוק שהפורט 80 של המכונה שהעליתם עובד. SSH, הוא יעשה SSH בתוך המכונה ויריץ איזושהי פקודה שם, למשל תבדוק שקובץ קיים או כל דבר. כותבים וגרנט קיק, דימות, שאלות? לא הבנת. עוד פעם? וגרנט קיק זה כלי לכתוב הרבה טסטים קטנים, שכל אחד מהם נמצא בקובץ, או כמה שורות באותו קובץ, ואז עם הפקודה הזאת, הטסטים האלה רצים על המכונה הווירטואלית, חלקם מחוץ למכונה ומנסים לגשת אליה מבחוץ, ל-IP שלה, וחלקם מתוך המכונה בעזרת SSH. וככה אתה יכול לעשות ולידציה שהמכונה שהעלית באמת כוללת את הקבצים כמו שהתכוונת. יוני טסטים. אתה יודע, אתה כותב הכל כפול, פעם אחת בקוד, פעם אחת בטסט. יש לך גם עוד וגרנט קיק ווגרנט טסט. וגרנט טסט מאוד דומה, הוא קצת פחות בשל. גם הווגרנט קיק הוא כזה פחות בשל, אבל תשמעו, זה כלי מעניין. כלי אחר זה וגבונד. מישהו מכיר את הסינטקס? נראה לי מוכר. Describe file blah, should exist, we should have content, describe service blah, should be running, should respond. מה זה? ג'ם כזה. בסוף תקבלו את הלינק להרצאה, כל הדברים האלה זה קליקה בהם, תוכלו לחוץ על הגיטאב. גם זה חצי בשל, תעשו לזה פורק, תעשו לזה פול ריקווסטים, תנו לבן אדם פורק. וגרנט פריזן, זה משהו שאפשר להשתמש ביוניט טסטים שלכם פנימיים, או יותר נכון באינטגריישן טסטים שלכם. מה שזה נותן לכם זה מתוך הרוביקות שלכם, למשל באספק, לעלות וגרנטים. לעשות להם סטאפ, לעשות להם אחרי זה סטופ ודיסטרוי. מעלה וגרנט, מריץ עליו סלניום, לא יודע מה, מבחוץ, מחבר אותו. שבע שנים. לאו דווקא. הווגרנט עולה מהר, אם יש לך בוקס שכבר הכל רץ בפנים, אני אראה את זה בעוד שני שקפים, אז... תגיד, אני יכול לעלות על גיל. כי וירצ'ל בוקס אני זוכר ש... מה זה VM? נגיד VM. ה-API'ים של וגרנט כרגע לא תומכים VM, הם כתובים לוירצ'ל בוקס, הוא מתכוון לכתוב את זה ל-VM. זאת אומרת שאני לא יכול על אמזון להרים לי ונדות כאלה. לא, לא כל כך. אבל
נראה עוד שני שקפים. יש גם ג'נקינס פלאגין. אני לא יודע איך הבן אדם הזה עשה את זה, אבל בג'נקינס, מי שמכיר, שזה Continuous Integration Server, שמריץ לכם את הסרברים שלכם כל פעם שאתם עושים קומיט. אני יכול לעזור יותר לאט. מישהו עושה בוט בהתחלה, מריץ כל מיני דברים, עושה דיסטרוי בסוף. זה החזון, כן? מה שדיברנו קודם. אז דמיינו אצלכם שיש לכם את הדיפלוי סקריפט שלכם בקפיסטרנו, אולי טעיתי פה בסדר של הפרמטרים, אבל תסלחו לי. ואתם רוצים לעשות דיפלוי לתוך הוואגרנט, עושים דיפלוי לוואגרנט המקומי, שרצתי אצלכם על הלפטופ. רוצים דיפלוי לפרודקשן, כבר יש לכם את זה מן הסתם, יש לכם פרודקשן. רוצים לעשות דיפלוי לאיזשהו אינסטנס שהוא רק בשבילכם, עושים דיפלוי לשם, אבל מי יעשה לכם את האינסטנס הזה? אין לכם סרבר גאי. אז כותבים כמה פקודות. עוד פעם, זה לא ממומש. אין לי GitHub להראות לכם פה, תשמעו, הנה, קחו את זה כי זה כבר מוכן. אני מניח שאתם אנשים קייפבל ויכולים לכתוב את זה יחסית לארגון שלכם. תעשה לי לונג' בבאגרנד של משהו, תעשה לי לונג' ב-EC2 של משהו, של Development Environment, ואז הוא יעשה לך משהו כזה. נראה טוב? תמחוק את זה, ותעשה provision, כל הדברים האלה. זה תיאורטי קצת. מה שאתה אומר, כלומר, זה להרים ב-EC2, development על בוואגרנט? כן, עם אותה חיה. סבבה. וגם בוואגרנט, וגם ב-EC2, איך שאתה רוצה. ואם אתה ברקספייס, תעלה ברקספייס, באז'ו. לא, זה או זה או זה או בזה. מה שאני אומר זה, תכתוב לך רייק פייל, שתוכל לעשות את מה שנראה לך לנכון לעשות אצלך בביזנס. השאלה אם זה עובד, זה לא עם... לא, שואל אם הוואגרנט יעבוד לי על איסטו. לא, הוואגרנט לא עובד. לא, אבל כשאתה עושה את הפקודה הזאת ברייק, אז בפנים הוא משתמש בוואגרנט, API. וכשאתה עושה את זה, אז תשתמש בפוג. וכשאתה עושה את זה לוואגרנט, אז תעשה בוואגרנט ותודה. אתה רואה, אתה יכול להשתמש בפרוויז'ן, אותו פרוויז'ן גם בוואגרנט וגם ב-EC2, אז כאילו, אתה תקבל תאורט אותו... אבל ברגע שיש לך סביבה כזאת, אז המפתחים שלך בחברה לא צריכים לשבול את הראש, לא צריכים סרבר גאי, גם ה-QA, אם התמזל מזלך שיהיה לך QA, יכולים לעשות דברים כאלה. כן? לבדוק דברים במחוק. זה אלסטי, זה האלסטי. האלסטיק קלאוד זה הפקודה הזאת, זה האלסטיק קלאוד. סבבה, וגם בתוך המערכת שלך, כשהיא רואה שהיא כבר אין לה חנוק לה, אין זיכרון, אז היא מריצה פקודה שכבר כתבת, ומרימה עוד אחד. אבל זה חזון אחרית הימים, בסוף לכולם יהיה. בוקסים, איך ליצור אותם? אז אם יש לכם כבר Vagrant RAS, עם image, אחרי provision, הכל, Vagrant package עושה לכם golden box מהדבר הזה. זאת אומרת, אתם הרמתם שרת אף, התקנתם עליו את הכל, עשיתם עליו deploy, Vagrant package עושה לכם בוקס שאפשר פשוט לשים אותו ב-Vagrant file, והוא עולה תוך שנייה, לא צריך עכשיו לעשות provision מחדש. נותנים את זה ל-QA, נותנים את זה ל-Developerים, והם פשוט משתמשים בזה, זה reusable. מעלים את זה ל-S3. למי שרוצה הרפתקאות, הבחור שכתב את Weavy, שלח לי טוויטר, תכניס את Weavy, אז נכנסתי. Weavy זה אוסף של סקריפטים שיודע להתקין לינוקסים שונים ומשונים. זה כמו בריאו, או כמו Makefile כזה, ויש לו מלא טמפליטים, אפשר לבקש ממנו איזה טמפליטים יש לו רשימה כזאת ענקית, עם Windows, עם Arc Linux, CentOS, כל מיני דברים. אתם נותנים לו את שם הטמפלט, אתם אומרים לו אני רוצה לעשות לינוקס משלי עם הטמפלט הזה, מכין לכם מיליון קבצים, עורכים את הקבצים האלה, משנים את הגרסה לגרסה הכי אחרונה, מעדכנים את ה-MD5 hash של ה-ISO, אומרים לו build, הוא מוריד את ה-ISO מהאתר של הוונדור, ומתחיל לבד בעזרת מקלדת ועכבר וירטואליים להתקין את הלינוקס. אתם ממש רואים את זה על המסך כשהוא מתקין את הלינוקס, ובסוף יש לכם לינוקס, ארץ' לינוקס שיצא היום. לא צריך לחכות למישהו שיכין. זה לא תמיד עובד, אבל זה דבר נחמד.
ואז לוקחים את הבוקס הזה, משתמשים בו בשביל לעשות לו את הפרוויז'נר שלכם, עושים לו רעיון, כל התהליך. נחמד? מישהו לא אוהב את הרעיון? קיצור, על החלק השני אפשר לדבר. כן, איזה חלק שני? על הבימי? על הבימי. אחלה של דבר. חבל להתקין, אני כשכתבתי את השאלות האלה, אני התקנתי את זה וניסיתי את זה ופשוט אמרתי, וואי, איזה מגניב מתקין את הלינוקס. סתם דברים מפוזרים לגמרי. יש את הפקודה VBOX Manage שהזכרנו אותה מקודם, שיש לי דוקומנטציה כזאת גדולה שיש לינק לפני זה, והוא פשוט מראה לכם את רשימת ה-VMים שיש לכם ב-VirtualBox, על אותו זה, שרת, ואז אפשר גם להריץ אותם ב-Headless Mode, ולא רק להריץ אותם ב-Headless Mode, גם לעשות capture לתוך MP4 פייל, פשוט תקין וידאו של המכונה עולה וזה, ומצוין לעשות לי דיבאגינג, נגיד, למה הלינוק שלי לא עולה. אפשר ככה? או שאפשר פשוט להריץ את זה עם גוי, גם טוב. Vagrant. בדיפולט, הסטנדרט המקובל והמתועד ב-Vagrant, זה שכשמכינים אימיג' של Vagrant, אז יש שם user Vagrant, שהפסוורד שלו זה Vagrant, וגם הפסוורד של root זה Vagrant. בנוסף לזה, ל-user Vagrant כבר שמים את ה-public key, שזה ה-private key. כן? יש לכם. אם התקנתם Vagrant, יש לכם את ה-private key הזה. עשיתם אי פעם Vagrant init, יש לכם אותו. אפשר להוסיף אותו ל-agent שלכם, ואז פשוט לעשות SSH לתוך ה-IP עם user Vagrant, והוא לא שואל סיסמה. מצוין. אני ראיתי מישהו ב-GitHub ששם את המפתח הזה ב-repository שלו. ואחד הדברים החשובים בכל פרויקט כמעט ב-GitHub זה תמיד אפשר ללכת ל-pull requestים, להסתכל מה יש, מה אין, רוב הדברים שאתם נתקלים בהם ולא עובדים אצלכם, כנראה שכבר מישהו נתקל בזה, יש פשוט pull request שמחכה להכניס. מצאתי פה למשל את הבאג הזה של ה-Simlinks ועוד כל מיני דברים. אם נתקלים בדברים, מלץ. עוד ג'מים! אפשר להחדים את כל הג'מים האלה? עשיתי ג'ם סרצ' Vagrant. מינוס מינוס רימונט. ואני מביא בפניכם את התוצאה. אז מיטשל, בחור מאוד עסוק, שמאוד אוהב אוטומציה, כתב את ג'ם VirtualBox, שזה API ל-VirtualBox, וכתב את הג'ם Vagrant Rake. מה שה-Vagrant Rake עושה, אתם מגדירים עוד כמה שורות ב-Vagrant file, שאומר לכם איפה נמצא בעצם האפליקציה שלכם, ואז במקום לעשות SSH לבפנים, CD לשם ולהריץ רייק, אתם פשוט עושים Vagrant Rake, Assets Precompile. הוא לימד עושה את ה-SSH, הולך לשם ועושה את כל הדברים. לא צריך לעשות SSH לתוך המכונה. סקרינשוט זה כמו הווידאו מקודם, הוא עושה סקרינשוט של המכונה. מי שמתעסק עם סיריאל פורטס, לא נראה לי שבשנת 2013 מי שמתעסק עם זה, יש ג'ם לזה. Vagrant Snap עושה סנאפשוטים, מוחק סנאפשוטים, משתמש בסנאפשוטים של VirtualBox של מכונות, מאוד נחמד. חשבתי לעשות על זה גם איזה משהו כזה כמו בייסבוקסס, אבל אמרתי בשביל מה בעצם צריך, אם אפשר לעשות Vagrant Package וזהו. אפשר לעשות rsync של קבצים לתוך הגסט, אבל גם זה, בשביל מה צריך, אפשר פשוט לעשות מאונט של דברים או persistent storage. יש שני פרויקטים שמנסים להשליך את הסינטקס של Vagrant ואת אותו קובץ של Vagrant לאמזון, ל-AWS. האמת ש-MC Cloud גם מנסה לעשות זה מעבר ל-AWS, לעוד כל מיני קלאודים. הסינטקס של MC Cloud זה כמעט אחד לאחד כמו Vagrant file, הקונפיגורציה שלו, אבל זה עובד עם RapSpace וכל מיני דברים. בגדול, Vagrant AWS עובד אחד לאחד כמו ה-Vagrant הרגיל, פחות או יותר. צריך להגיד לו מה ה-ID של ה-Image, במקום השם של ה-Image, זה חמור. מי שמשתמש ב-Windows, פוטי במקום SSH, וב-Vagrant 1.1, שעכשיו הוא לא יצא, עכשיו זה רק Vagrant 1.0.6, אז כל הג'מים, המיליון האלה, אתם ראיתם כבר, יש אקוסיסטם מאוד גדול מסביב לזה. יהיה אפשר לנהל אותם, לעשות enable disable, list וכל מיני כאלה. כבר כתבו לזה ג'ם, על אף שזה עדיין לא עובד. האמת? תודה רבה לכם.
בסדר גמור, אין כזה דבר מהם. שאלות משהו? מעבר למה שראית לך? איך היה?